בוקר טוב חבר'ה. בוקר טוב. אבי, שרה, והחולה נפש הראשי, דייג בוס. שיהיה בהצלחה, אין לי כוח לנשום. בהצלחה, ליאור. בהצלחה. בהצלחה, אבי. הופה, הופה, זה גדול, שרה. כן, כן, זה גדול, זה גדול. בטח שיש רשת. נראה לך שאני אוותר לה? יופה. אלה, אלה, אלה. איזה יופה. רגע, רגע, שרה, חכי. ונעשה את זה כמו שאת אוהבת, חכי. תיזהר, ליאור, תיזהר. רגע. רגע, שרה, ל... ליאור, תיזהר עם הקרס, האצבע שלך על הקרס. כל הכבוד, שרה. איזה חתיכה יפה. תודה. זה את לוקחת? איזה לי... תענוג. את זה הגדול? זה. גם יפה. לוקחת? יפה, בטח. זהו, שרה לוקחת את כולם, הם נורא בעיניי. התגעגע? כן. התגעגע למקום הזה. יפה, שרה ללעזאזל. כאילו, בשמחתי. תראה איך הוא נתפס. מאחור. אבי, תראה. תראה את הסל שלי. הנה הוא בא, הנה הוא בא. אני לא רוצה שהם ישמעו למה אחרי זה מקנו בי, אבל הנה עוד דג. הנה, את רואה בצינה שאף אחד לא יראה. אבי, איך זוכר עושה שבא לשאול. נו, אני אומר לו, לא, רק שאני ודודו בא עם הגדול. זה קטע, קטע. שרה? תפסתם משהו? לא, רק קטנים, ופתאום דודו בא מהשיחים עם... יואי, זה לא נעים זה, למות, למות! וואה, חבל, הזמן. לא, אבל דייגים מבינים את זה, נו. כן, נו. בטח. אופה, אופה. יש ליאור. ליאור מתענג עכשיו, תעזבו, ליאור מתענג. להביא לך את הסל? מה זה, אין לו זנב או מה? שרה מסתלבטת, להביא לך את הסל. אבי אומר, אין לו זנב. מסתלבטים עליי, חבר'ה. תביא את הסל, אין לו זנב. לא חשוב. אני מתקדם לאט לאט, זה כבר מוש מספר 2. חכו, חכו. ליאור מתאושש. לאט לאט. כן, זה חתיכה יותר יפה לצערי. כאילו לצערך, לשמחתי. לא, לא, זה, ניתן לו לגדול קצת, ברשותכם. טרמפיסט יפה אבל. יפה, יפה מאוד. טרמפיסט מהפה. לא מזיז את המצוק. הנה, אני ושרה ביחד. שרה, ממה נבלת מהדג? לא הסתכלתי, הוא משך לי פתאום את היד. נבלת מזה? כן, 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 תאומים. זה פיסוקית, אבל כל אחד בנפרד מה שאנחנו עושים. טוב, תאומים מלא. הנה, עכשיו היא עושה את הקרבות של זה, של שובו של הג'דאי עם המקל. כן. טופה, צ'וקו. בוא הנה, בוא הנה כבר. בוא הנה. שרה צעקה יפה, היא צעקה בשקט דרך אגב. היא רצתה קצת מבוכה. שאלתי אותה לפני, אמרה לה אין לה בעיה. אנחנו לא מעט זמן פה, חבר'ה, הדייג לא משהו. היא אמרה לי, תבוא ליאור, יש ים דגים, נתרנו הרבה זמן, תבוא, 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 יהיה כיף, יהיה כיף. בינתיים ככה, חברו אותה, אבל דייג, ככה, ככה. יהיה טוב. יהיה טוב? יהיה טוב. אני סומך עליה. בטח.
לא? נה נה, הופה. זה לא גדול. אבל זה יפה, שרה. מה זה? משך כאילו? חבל הזמן. רגע, הוא כל כך גדול שצריך להחזיק אותו בשתי ידיים. כן. יפה מאוד. לצערי אני אומר, יפה מאוד. עכשיו אבי יתפוס אותו. כן. אני היום גבול גזרה של המקום. אני דגלן. טוב שלא באת עם הטעו. אני היום דגלן. באמת יתומע על השיח, שרה, באמת, אוי ואבוי. זה כבר מפלצת, לא כמו שלך קטנים. אוף. איי איי איי, איזה נסיעה יפה. איזה התרגשות הייתה עלייך. אה שרה, איזה התרגשות. מהאכילה, לא מהדג. לא, אתה לא יודע איך אני מגמגם לפעמים, כשאני תופס דג אני מתחיל לדבר שטויות. הופה! החתיכה יפה הזאת. איך הבהיל אותי. לבנה. תראי, זה חתיכה יפה. מאוד. כן. איזה... שחררתי אותו, שרה. לבד? למה? יש. יש, יש. יש גם משהו טוב, אני חושב, או שהוא מהבטן. אמרת משהו, קטנים. או שהוא מהבטן. לא, לא, הוא משהו טוב, ליאור. מה זה? זה מושט, אבל לא מהפה. איי, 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 הוא היה בזנב. לא, לא, היה בזנב. הוא היה בזנב, לא. אבל לא הגיע לו לצאת. לא, לא הגיע לו. זה ענק, מה זה גדול? כן, אבל לא הגיע, מה זה לא חוקי. מה זה לא הגיע? לא הגיע, מה זה מזנב? מה, בחיית שערה? בוא נזרוק רשת. זה גודל הוא היה. לא קל היום חברים, לא קל בכלל. אפילו די קשה. אפילו קשוח. ויש לי גם חרוז לקשוח. יש רוח. יש רוח וקשוח. יש חרוז, יש חרוז. אז לא פשוט, אבל לא מוותרים. תודה שרה, תודה רבה. שרה, תודה רבה. את רוצה אותו לאכול? לא. לא, לא הביתה, עכשיו. לא. פה גדול, פה גדול, שרה. תרי, תרי, סביצ'ה. בגלל זה אני אומר לך, שרה, תנצלי את החיים. אל תוותרי לביניות. אל תוותרי על הביניות, שרה לה. יפה. ורדרד יפה. ורדרד. מאופר. זה דג נקבה. כן. זה שהוא מאופר. הופה. טוב. זה יותר גדול מההוא. זה כבר לא מיקרוסקופי. שרה, אני מקדיש לך אותו, קחי אותו. תודה רבה לך, מרגע לך מאוד. הופה, לקח לבד. כן. נכון? כן. לקח לבד. שרה. חבר'ה, לא בא לי לפרגן לה, אבל תראו. חמוד, חמוש, לא חמוד. חמוש. אני אעשה לך את השירות עד הסוף. תודה רבה לך. נשחרר אותו. קחי את החוט. מסייה. מסייה דה לטוטול למדרואה אקסטרורדינר. וי וי נו נו. מושטו. וואו. הנה גם לי בא אחד. בגלל שעזרתי לשרה, חבר'ה, בא לי הברקה. בא לי הברקה. מושט יותר גדול משלה, כמו שאתם רואים. אני מעריך אותו 870 גרם. אופה, בוא נראה איך אני אעטוף אותו עם היד, הוא כל כך גדול. וואה, חבר'ה, חבר'ה, תראו איך הוא משתולל, יאללה, כמו הרס.
רגע, איזה בומבה, תראי מה זה, אנחנו משחררים את הגדולים. משחררים את הגדולים! נכון. אהלן. היי ליאו. חבר'ה, אנחנו סיימנו. נכון. יום ארוך, נכון? יחסית. יום יחסית ארוך. מה ארוך? כמה זמן אנחנו פה? שש שעות. יאללה, שבע שעות אנחנו פה. באנו לתפוס את הגדולים, לא תפסנו אותם. שרה תפסה גדול היום. תפסה גדול היום, נכון. אבל ציפינו להרבה יותר, חבר'ה. היו הרבה קטנים, היו הרבה צחוקים. היה אבי, היו קטיה ומקס, דאגו לידינו. נהננו מהחברותה, מהאוכל של שרה, מהדגים קצת פחות, חבר'ה, מהדגים קצת פחות, לא מה שציפינו, אבל זה חלק מהדייג, אין מה לעשות. חלק לגמרי מהדייג. אין מה לעשות. יש יום כזה. אין מה לעשות. שרה לימדה אותי סבלנות, סבלנות, סבלנות והתמדה. אז הפעם באמת נהננו מהחברותה, פעם הבאה אני מקווה שהדגים יחזרו. נכון או לא? בהחלט. שיחזור האקשן. עד הסרטון הבא. אדיוס!